שלום אריה, בפודקאסט שלנו היום אנחנו חוזרים לבחון את נושא האש הידודותית והירי הדו צדדי וכל השמות שקוראים לתקלות המבצעיות שנגרמות בצהל וגובות חיי אדם, תקלות שבחלקם הגדול היו יכולות להימנע. אז התקלה האחרונה המצערת מאוד, טרגדיה בעמדת שמירה לאורך קו התפר, שני חיילים מאיישים את העמדה, חייל אחד הלך להתפלל וכשהוא חזר לעמדה חברו זיהה אותו כמחבל, פתח באש והרג אותו. טרגדיה נוראה שהייתה יכולה להימנע אם כל המעורבים בדבר היו ממלאים את ההוראות המאוד מאוד מפורטות ומדויקות שיש לחיילים בשטח. אנחנו זוכרים את המקרה של הצוות באגוז שהלך לחפש את הגנבים בשטח ושני קצינים נהרגו מאש חברם. יומיים אחרי זה הייתה עוד תקרית בזמן שחיילי גבעתי עלו על הרכב, אחד החיילים פלט כדור שנכנס באפוד מגן של חברו, בנס, ממש בנס, כולם יצאו מזה בחיים. הנושא הזה של אש ידידותית הוא מונח מחובס, כי בעצם הוא מתייחס לתקריות שקורות במהלך פעילות מבצעית, כאשר כוח אחד נמצא בנקודה מסוימת, כוח אחר נמצא בנקודה אחרת, אחד הכוחות מזהה את השני ככוח אויב, או לא מזהה אותו כלל, יורה לכיוון, וחיילים שלנו נפגעים מכדורים שירו אליהם יחידות אחרות או צוותים אחרים. את הנושא הזה אפשר לפתור באמצעות תאומים יותר טובים, תקשורת יותר טובה, אמצעי זיהוי משופרים, טכנולוגיה שאנחנו נדבר עליה גם, אבל יש את הבעיה האחרת, והיא הזלזול וההפקרות בכל מה שנוגע להוראות, הוראות פתיחה באש, הוראות בטיחות, והדברים האלה קורים הרבה גם במילואים וגם בסדיר. הם לרוב קוראים בקרב לוחמים וחיילים שכבר מאוד מנוסים, מתחילים לזלזל בהוראות הבטיחות. ההוראות בטיחות בסופו של דבר זה נדנות אחד גדול. החבר'ה יודעים בדיוק מה צריך לעשות ואפשר לעגל את הפינות ולהקל קצת ובכל פעם שמקלים יותר מדי, בסופו של דבר מחכים לנו אסונות כאלה. כן, האסונות האלה הם נוראים. דיברת על אי שמירת הוראות, אי שמירת נוהלים, אבל בישראל פיתחו טכנולוגיה שיכולה לחפר במרכאות על אי שמירת הנוהלים וההוראות. מדובר בחברת SafeShoot שפיתחה מערכת שאמורה למנוע אש ידידותית. המערכת מורכבת משני חלקים, חלק קטן ששוקל 50 גרם ומורכב על הרובה, וחלק אחר של 200 גרם שמותקן באפוד של לובש החייל. כאשר שני חיילים שמשתמשים במערכת מכוונים בטעות נשק זה אל זה, המערכת מטריעה ומונעת את הירי. המערכת הוצאה לצהל כבר לפני כמה שנים, משום מה, גם במקרה הזה הייתה סחבת נוראה בבחינה וברכש. רק עכשיו נודע לנו שצהל מתחיל לבחון את המערכת באחת מהיחידות בפיקוד דרום. כאמור, יש פה פתרון טכנולוגי שמעורר עניין גדול בכל העולם, אבל בצהל, במקום לקפוץ על המציאה במרכאות, ולהגיד אנחנו רוכשים את זה, בעיקר ליחידות כמו אלה שעומדות באזור גבול, יש בו סבך, שיכולות לקרות בו תקלות, כמו שקרו על גדר ההפרדה בשבוע האחרון, התמהמהו, לא בדקו, לא רכשו, ולוקחים את זה, ומוסיפים לזה אי שמירת ההוראות והנהלים, וקוראים אסונות. אני מקווה שעכשיו צהל ינסה את המערכת הזאת, ויחליט אם צריך להכניס בשינויים או לא, אבל יש פתרון טכנולוגי, והפתרון הטכנולוגי הזה יכול להציל חיי אדם, לכן צריך לעשות את מרב המאמצים כדי להטמיע אותו בשטח. אחד היתרונות של המערכת הזאת היא התקפות שלה גם בשגרה, גם באימונים וגם בקרב. ברגע שאתה מתקין את המערכת הזאת על האפוד ועל הנשק, בכל פעם שאתה מכוון את הנשק שלך למטרה ידידותית, אתה מקבל אור אדום בכוונת שלך. זאת אומרת, אין מצב שאתה תלחץ על ההדק בידיעה שאתה הולך לראות במישהו ידידותי. הרי זה ברור לחלוטין. בניגוד למערכות אימון שאנחנו רוכשים אותם ומשתמשים בהם רק לאימונים והתועלת מהם היא בעצם בשיפור יכולתם של הלוחמים, המערכת הזאת עובדת גם באימונים, חוסכת חיי אדם, גם בשגרה ובטש, שוב חוסכת חיי אדם, וגם בקרב או בפעילות מבצעית, שאז בוודאי ובוודאי שבתוך ערפל הקרב והמורכבות של זירות הפעולה היא מאפשרת לנו להימנע מאש ידידותית. אז
הנושא הזה בהחלט מעניין ובהחלט בא בזמנו. טוב שצהל ייכנס לנושא הזה ויאפשר לקדם את המערכת הזאת, ואם נצליח לחסוך בכך חיי אדם, דיינו. תודה אריה ולהתראות.